היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי. היום אני מעביר את היום הזה כולו עם מיכל. היום אנחנו נעשה מלא דברים מגניבים, וכמובן שכל זה יהיה בהמשך הוולוג. היי. גם מיכל פה. היי אוש. מה את שותה? קפה קר. מה שטוב בקפה קר, שהוא מלכתחילה קר. אז לא משנה כמה הוא עומד, הוא עדיין קר. הוא כאילו לא מתקרר. תודה לניקיטה שהשתלט לי על הוולוג. בכיף. רוצה לספר להם מה עשית היום בבוקר? קמתי מוקדם ונסעתי... באיזה שעה קמת? ב5:30. בשביל? ללכת לים, לגלוש. אתם רואים? זה בן אדם נחוש, שאם הוא רוצה לעשות משהו, הוא יעשה את זה ויספיק את זה. לא משנה מה השעה. כל הכבוד. תודה. ואפילו תפסתי גל. זהירות, גל גדול, זהירות רק לא ליפול. אתה מכיר את השיר? לא. זה רק אני והגלשן שלי. ניקיטה ממש אוהב לגלוש, הוא עושה את זה הרבה לאחרונה. אולי אני אגלוש איתך מתישהו, לא נראה לי, כי אני מפחדת מעומק. אני לא יודעת לשחות. אני מפחדת לטבוע, כי כבר טבעתי כמה פעמים בחיים. וואה. זה היה מאוד מלחיץ. אני אוותר על התענוג. אפשר לא להיכנס עמוק. אוקיי, אם זה יהיה מים רדודים, אין לי בעיה. אם זה ממש רחוק מהחוף, אז יש לי בעיה ולא. אוקיי. ואני אסתכל ואני אצלם אותך. לקחת היום חופש רק כדי לשחק במחשב. לא. לא כדי להיות איתי. טה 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 טה. מה פתאום? אנחנו מחכים לאוכל. נכון. וואי, זה משהו שאנחנו מחכים לו כבר מלא זמן. משהו הודיעו על זה, אנחנו מחכים לזה. כמו שאתם יודעים, אני חולה על BTS. לא באמת חולה, אני בריאה, אבל תמיד שאני אומרת חולה בוולוגים, אז אמא שלי רושמת לי, מיכל, תפסיקי להגיד שאת חולה, את בריאה. אני אומרת לה, אמא, זה סלנג. לא, תפסיקי להגיד את זה, את פותחת לעצמך עין. אז אמא, אל תדאגי, אני בריאה על BTS. זה לא פרסומת או משהו כזה, זה היה צפוי שאני ארצה לעשות את זה. זה שני דברים שאני מאוד אוהבת ביחד. BTS ומקדונלדס. הם עשו שטף ב... שטף. הם עשו שטאפ, אז מעניין יהיה לראות איך הארוחה, מה יש בה, מה אין בה, איך היא נראית. אני עשיתי את ההזמנה, ומיכל לא יודעת איזו הארוחה הזאת בכלל, כאילו לא ראית את הפרסומות, שום דבר. נכון, כשפרסמו שהם עושים שטאפ ביחד, אז אני באותה שנייה כאילו כולי מתלהבת, אומרת לניקיטה, חייב לצלם על זה ולוג שאנחנו מנסים את זה בפעם הראשונה, רוצה שזה יהיה... הפתעה מוחלטת. כל פעם שהיה פרסומות של זה, או אנשים כאילו היו מדברים על זה, אני כזה, אל תגלו לי מה יש בארוחה, אני רוצה להיות מופתעת. יאללה, אנחנו מחכים לארוחה. זה יפתיע אותך. מקווה שלטובה. כל דבר שהם עושים זה טוב, זה אני לא צריכה להתפלל, כאילו. כל דבר שהם נוגעים בו, זהו, זהו. וגם אתה, תיגע שנייה, תיגע, אתה רשאי, זהו, הפכתי לזהב. את תמיד היית. חנפן. או, תודה רבה. נשקתי מייקאפ, שמייקאפ. מה? אין עליי מייקאפ. לא יודע. בכלל לא שמתי. נשקת זה, נשקת שם, נשקת פה. לא. אבל תביא 5 שקל. כל נשיקה שווה 5 שקל. מה, אבל נגעת בי מלפני זה. זה עולה 10. אז בבקשה. עזבו, זה הבדיחות האישיות שלנו. זה הגיע. ההתרגשות בסיס. הרגע שחיכינו לו כל כך הרבה זמן. אני אשים בצד את הביגמקים, כי הוספנו גם ארוחת ביגמק. נכון. ניקיטה פשוט נתן לי ספוילר שאני לא אהיה שבעה, ושהארוחה הזאת קטנה. זה הזמן לגלות מה יש בתוך הארוחה. יש לנו כמובן צ'יפס. אוקיי. יש לנו... כמו כל ארוחה. קולה. מושלם. כמו שאני אוהבת. ו... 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 אומייגאד! אבל לא רק זה. אלא, גם הרטבים האלו. אומייגאד! וואי, אהבתי שזה בצבע סגול. ואני רואה שיש כאן את הלוגו של BTS עם הלוגו של מקדונלדס. יש פה 10 צ'יקן נאגטס. רגע, זה לא בא עם צעצוע? זהו, לא. אין תמונה או משהו קלף?
היה שרות לכל מיני אנשים שזה יבוא עם איזה משהו שקשור ל-BTS. תכלס זה הגיוני, וכשטרוויס סקוט, נגיד ראפר, עשה בארצות הברית גם שטאפ, אז כן נתנו איזשהו פרס. אולי בארץ פשוט לא מחלקים? כי אני יודע שבחול גם יש את הארוחה הזאת, BTS. אני לא בטוח אם היא כזאת בדיוק. אני חייב לומר שזה די פשוט, כן? למרות שהרטבים האלה מיוחדים, כן? יש לנו רוטב צ'ילי מתוק, רגע, זה לא כזה מיוחד. אבל השני זה רוטב קייג'ון. תראו איך ניקיטה השקיעה עם הלימון והקרח. בתיאבון, כל הארוחה עלתה 56 שקלים. מודה שאני כן מאוכזבת. לא חשבתי שתהיה ארוחה ענקית, אבל כן רציתי שזה יבוא עם איזה מדבקה. לפחות יהיה רשום BTS על הקופסה. זהו, רק שיהיה רשום כאן בענק BTS, זהו, אתם קניתם אותי לנצח. וואלה, הייתי ממסגרת את זה, סתם. אני מגזימה. לחיים. האמת חשבתי שיהיה המבורגר שהוא בטעם מיוחד כזה שקשור לדברים שחברי הלהקה אוהבים. מקדונלדס במילא מוכרים ארוחת נאגטס עם קולה, צ'יפס ונאגטס. נראה לי הקטע זה ברטבים. כאילו זה הדבר היחיד שמיוחד. בוא ננסה באמת הרטבים. רוטב קייג'ון, והרוטב הזה הוא ספייסי. אוי. כן. לא! גילינו ש-BTS אוהבים ספייסי. אני לא אוהבת חריף. ממש מוקבנג. יש לו קצת טעם של חרדל, ונראה לי רוטב חרדל יותר טוב. זה ממש בקטנה ספייסי. האמת שזה רוטב טעים. צ'ילי מתוק נראה לי לא טעמתי של מקדונלדס, בוא נראה איך הוא. טעם עוד פעם. וואי, אני שונאת צ'ילי מתוק. באמת? עד כדי כך? לא, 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 לא. אני מעדיפה את הקייג'ון. אם עכשיו אריאנה עושה שיתוף פעולה עם מקדונלדס, אני מצפה שלפעם הבאה הם ילמדו להביא לי איזה... את היד שלה, את הרגס, מה מגזימים? מה? לא, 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 אבל שיביאו איזה משהו קטן. אולי הם היו צריכים דווקא לעשות ארוחת ילדים? כי בארוחת ילדים, אז תמיד מביאים לכם מתנות. עכשיו הם עושים מתנות של בובספוג, וגם אני חולה על בובספוג. יש כאילו ממש צעצועים של בובספוג. אני מדרגת את הארוחה הזאת מ-1 עד 5. מבחינת טעם 5, מבחינת עד כמה זה קשור ל-BTS. 2? כן. רק בגלל שרציתי את הצעצוע בגיל 26. אבל מה זה משנה? אפשר צעצועים בכל גיל. האמת אני ממש רוצה לקנות ברץ. אתה יודע, אני ממש אוהבת ברץ. זה פשוט מחזיר אותי לאחורה, זה מעלה בי נוסטלגיה, ובא לי לחזור לילדות ושתהיה לי שוב פעם בובת ברץ. אז אחותי יעל טסה איתי לבולגריה. יש לי גם ולוג של זה, אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה. אכלנו בדומינוס פיצה, ובדיוק ברקע אז היה שיר של BTS. היה את Fake Love. Fake Love. ויעל מאוד אוהבת קיי-פופ, וזו פעם ראשונה ששמעתי את השיר הזה. ווואלה, אהבתי את השיר. היא סיפרה לי על קיי-פופ ועל BTS, והיא אוהבת עוד להקות. אבל זה עדיין לא גרם לי לאהוב אותם. זה קרה ב-2018, ואז עשיתי סרטון לערוץ הראשי שאני מנסה טרנדים מ-2018, זה היה אחרי כמה חודשים. ובעצם ניסיתי להקשיב לשירי קיי-פופ. ואחת הלהקות הייתה BTS. ווואלה, ממש אהבתי את השירים ששמעתי. בקטע שלא רק ששמעתי את השירים שלהם, גם אחרי זה הלכתי לחפש רעיונות איתם, התחלתי לצפות במלא סרטונים שלהם, רציתי לראות את המעבר. וזהו, ובזכות הסרטון ביוטיוב הזה, בעצם התחלתי לאהוב אותם. הם לא טרנד, הם כאילו קיימים כל כך הרבה זמן, עוד מ-2013. אני הכרתי אותם רק מ-2018. יש להם פנדום מטורף. בכל העולם, וגם בארץ, ואני לא ידעתי על זה, כי אני כאילו חדשה, אני עדיין נחשבת לחדשה. ארמי מישהו שירשום בתגובות. תרשמו כמה זמן אתם בארמי. מי מכם ותיקים? דיברתי עם אורן גל, וכמו שאתם יודעים, היא חברה מאוד טובה שלי. היא סיפרה לי שהיא צילמה מוקבנג של BTS. ואני כזה, אומייגאד, אורן, זה גם משהו שאני רציתי לצלם, אני גם חשבתי על זה, אני וניקיטה מדברים על זה כל כך הרבה זמן. וכאילו, תכלס, לא הייתי כזה מופתעת, כי אני והיא יש לנו אותו ראש. מצד שני, בטח יהיו עוד שיעשו. אני חושבת, כנראה שהרעיון שלי לא כזה מקורי. השיר הכי אהוב עליי מ-BTS זה פייק. קלאב. לא, מייק דרופ, זה השיר הכי אהוב עליי, אני יכולה להקשיב לו 24/7, אני לא צוחקת. מה השיר הכי אהוב עליכם של BTS?
טוב, אני וניקיטה עכשיו נצא לעשות כמה קניות. So, let's go. אז אנחנו באנו למקסטוק, אנחנו רוצים לקנות מוט לווילון שנתלה בסלון. נכון, יש את החלון הענק שם, אז צריך מוט. מקווה שיש כאן. יופי. שאלה איזה מהם את רוצה? לא אכפת לי איזה, הכל טוב. יש לבן, אפור וכזה ושחור. וואי, לבן או שחור? שניהם דווקא נראה לי סבבה. הווילונות בצבע לבן. נראה לי נלך על שחור. נקסט. אז את זה, ומה עוד? או, וואו. יא, אתה יודע למה זה יכול להיות טוב? למטבח. כן, לחלון במטבח. יש כאן וילונות שמתאימים לחלונות יותר קטנים. וואי, זה ממש טוב. כזה בול. שאלה גם איזה צבע אנחנו נבחר. יש אפור ולבן. נראה לי נראה לך ללבן. עברנו עכשיו לקניות בסופר, צריך לקנות קצת אוכל. תמיד שאני בוחרת פירות, אני בוחרת את הכי גרועים, וניקיטה בוחרת הכי טריים. תראו איזה קומקום יפה זה. ללך קפה, מוזג לך קפה. למרות שאנחנו לא צריכים. יש לי שאלה מתחילה. מה הדבר שאתם הכי אוהבים לקנות בסופר? וואי, רגע. אני הכי אוהבת לקנות משקה סויה. אני קונה את זה כל הזמן. אני אוהבת לקנות ממתקים. שתייה, קולה וכאלה. אני משנה את התשובה שלי לגלידה. נלך על בצק עוגיות. סיימנו. זה ההול קניות שלנו הפעם. יאללה, להכניס הכל למקרר. סיימתי! וואי, תמיד קניות זה מה זה מאתגר. אני רוצה לנסות חטיף טבעוני. רוצה גם? כן. בוא נראה איך זה. לטעם שוקולד חלב במילוי פצפוצי אורז וקרם נוגת. מן הסתם זה לא באמת שוקולד חלב, כי זה טבעוני. יש פה גם את הסימן של הוויגן פרנדלי. יאללה, בוא נראה עד כמה זה באמת מזכיר חטיף שוקולד חלב. דבר ראשון, מבחינת נראות, וואלה, נראה כמו שוקולד אמיתי. אין מה לומר, זה אחד לאחד. לחיים. ככה זה נראה מבפנים. הנה, פוקוס לא אוהב, הנה. זה ממש טעים. יש איזה טעם של באמת שוקולד חלב. זה לא מרגיש טבעוני. איך הם עושים את זה? מה, הם עושים קסמים? הם עובדים עלינו, מה זה? אתה מרגיש כאילו שזה טבעוני? כי אני לא. אני מרגיש שזה לא שוקולד חלב. זה לא אומר שזה לא טעים. זה כן טעים. פשוט, זה לא שוקולד חלב. איך הם מצליחים לחכות את זה ברמה כזאת, כאילו... תראי, שוקולד זה לא חלבי. לא, ניקיטה, זה מרגיש ממש חלבי. לא יודע, כאילו, זה טעים. לא, זה טעים רצח, פשוט. אבל זה לא... זה לא... זה מרגיש לי כמו השוקולד של מומו הפרה, איך קוראים לזה? מילקה. תנובה, מילקה, נערף. פופולרי. תענה, תענה. לספאם אני לא רוצה לענות. אוקיי. פינת הדבר, אה? טוב, היום של... סופים. לידור מועלם. הדבר הטוב שקרה לי זה שהאוגרת שלי המליטה. אומייגאד. מה היא עשתה? עשתה ילדים. מזל טוב. כן, זה כזה חמוד. כזה אוגרים קטנים, מתוקים. איך בא לי לראות את זה בלייב? איך שהיא מוציאה אותם החוצה. כן? את בטוחה שאת רוצה לראות דבר כזה? מה? זה הכי מעניין בעולם לראות איך בעל חיים או איך בן אדם גם מוציא את ה... ילדודיס שלו לעולם. אוקיי, באתי. יום אחד נעשה ולוג הריון. יראו את התינוק שלנו. לא. כן. את לא תראי אותו יוצא משם. לא, לא יראו את ה... אבל יראו. את התינוק יוצא. מה, לא? לא נעשה? לא יודע. מה, אני ממש רוצה. כשנגיע לגשר נחצה אותו. אוקיי, נצטרך לדבר על זה. אתם רואים, אנחנו לא מסכימים על הכל. אני אצליח לשכנע אותו. יצא לכם פעם לראות בעל חיים ממליט, אנא ערף, משריץ. אנחנו מקווים שנהנתם מהוולוג, ואם כן, אתם מוזמנים. להירשם לערוץ, להפעיל פעמון, ללחוץ על לייק. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו אוגר חמוד, ו... אל תשכחו. לחייך. יפה, כמו החולצה שלי, המרץ שלי, קישור בתיבת מידע למטה, אם אתם רוצים לרכוש, אז זהו, שיהיה לכם יום נפלא. ביי יוש!